איפה הם הגיעו? יואו! פני, פני! איזה גאוני, קמפיין של דיסקונט באמצע הודו. Are you a student? Yes, we are students. את מכיר בנק דיסקונט? Yes. You are a lucky person, I'm gonna give you a free ride. אני לא מאמין. יאללה, בוא. אם אתם סטודנטים לרפואה או לכלכלה, אם באוניברסיטה ואם במכללה, אם אתה לומד לתואר ובערב ממצר, אם את בקולנוע, אם אתה כמעט סטאז'ר, דיסקונט, מתאימים לך יותר, דיסקונט, מתאימים לך יותר. סטודנטים, הצטרפו לדיסקונט ותענו מחבילת הטבות. מתאים לכם. דיסקונט, מתאימים לך יותר.